שנה שעברה התנדבתי במלבב, זה מועדון יום לקשישים חולי אלצהיימר. היה ממש כיף, אני חולה על קשישים. ממש אהבתי את ההתנדבות שלי, ועכשיו החלטתי לעשות שנה שנייה בחוות הנוער ציוני. תמר עובדת בכיתה י"א, זו אחת הכיתות הגבוהות פה. עם תלמידים עם מורכבויות. יש שם תלמיד אחד שבמיוחד צורך המון המון תשומת לב, תמר עושה איתו עבודה מדהימה. תוך זמן קצר היא כבר השתלבה, נכנסה פנימה, לקחה על עצמה אחריות, הראתה יוזמה. אנחנו ממש כמו משפחה בתוך הכיתה. כל התלמידים ממש מצחיקים. הם רק רוצים לעשות טוב לאנשים אחרים. היא רוקדת איתם וצחוקת איתם ומלמדת אותם. היא אנרגייזר, כזה יש לה כוח. ופתאום לפני שנה ושמונה חודשים עליתי ארצה לבד, בלי המשפחה שלי, ועשיתי, התמודדתי פה לבד עם הבנק, עם הכל, עם הדרכון, עם הכל, ואז אחרי יומיים החלטתי להתחיל עם שירות לאומי. היא לא מתלוננת אף פעם, וזה קשה, אנחנו חוזרות הביתה יום חמישי, אחרי שבוע מדהים שלנו בחווה, ואנחנו רוצות את אמא. והיא, אין לה, היא לא חוזרת לאמא, היא חוזרת לאיזה משפחה מאמצת, לאיזה רב שהיא אוהבת, לאיזה חברים. מדי בוקר היא קמה ב4:30 בבוקר כדי להספיק ללמוד משהו לפני שהיא מתפללת, ואחרי זה היא כל הזמן עסוקה כי יש לה מלא חברים וחברות שהיא צריכה לבקר, והיא צריכה להספיק לעשות דברים שבדרך כלל אמהות עושות, והיא עושה את זה פה לבד. בעיניי היא דמות להערצה. בכך שהיא מצליחה לשלב את העלייה שלה עם שירות לאומי מאוד מאוד משמעותי במקום לא פשוט בכלל. באוגוסט הייתי צריכה לנסוע לדרום אפריקה לבקר את ההורים ומשפחה שלי, אבל בזמן הזה היה מלחמה בארץ, ואז החלטתי לא לנסוע לשם, וביטלתי את הכרטיס שלי, ונשארתי פה עם עם ישראל.